רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שלפעמים אדם מתעורר בתשובה והוא מרגיש בליבו, הוא מבין את האמת, השם אמת, התורה אמת, הצדיקים האמיתיים זה אמת, הוא נמצא בתוך עבודת השם, בכיסופים, באור גדול מאוד. ויש הרבה פעמים קורה שאחרי זמן, תקופה, שזה יכול להיות חודשים, זה יכול להיות שנים, אחרי זה פתאום באים נפילות מאוד גדולות על האדם. ואז כשמתעוררות הנפילות על האדם, האדם בסכנה גדולה מאוד. ומהי הסכנה? לא הנפילה. העצבות והייאוש שבאים לאדם בעקבות הנפילות האלה. אומר רבי נתן שצריך לדעת, למה באים הנפילות האלה? באמת אנחנו לא יכולים לדעת. לפעמים זה בא מצד צורך תיקון האדם עצמו, תיקון נפש האדם, הוא חייב לעבור את כל הבחינות האלה. לפעמים גם זה בא מצד צורך כללי, מצד סודות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. העבודה שלנו זה ללמוד איך לא להתפעל מהקשיים ומהירידות ומהנפילות שעוברות עלינו. ואין הכוונה חס ושלום שנהיה מופקרים לזה, לא. הכוונה, אנחנו נשתדל תמיד לקיים סור מרע ועשה טוב. אבל גם שאנחנו לא מצליחים ועובר עלינו מה שעובר עלינו, צריך לדעת, ההתחזקות וכל רגע שאדם חוזר בחזרה לקדושה ולתורה ולעבודה ולתפילה, ואף על פי כן שעוד כמה שעות עוד פעם הוא ייפול ויקום ויפול, מכל הנפילות והקימות האלה, אומר רבי נתן, נעשים בניינים ושעשועים מופלאים מאוד בשמיים. והקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל ואת נשמות ישראל בזכות ההתחזקות בנפילות האלה. פירוש הדבר שעצם העובדה שאדם מתחזק לא ליפול בדעתו, וברגע שהוא יכול חוזר לעבודה ולתורה ולקדושה, אף על פי שעוד רגע, עוד כמה שעות, מחר, מחרתיים, עוד פעם ייפול, אף על פי כן כל פעם שהוא קם, נעשים מזה תיקונים ושעשועים מופלאים מאוד בשמיים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.